פעם ראשונה שאתה רואה את המטוס? כן. אחרי שנפגשתם פעם אחרונה בנסיבות... פעם אחרונה שראית אותו היה הפוך. אז הוא היה מה, טוטלוסט? איך היית מגדיר אותו? הייתי מגדיר אותו במצב רע מאוד, כן. הוא היה רוס. ומאז לא ראית אותו? הוא לא היה נראה לי שאפשר לשקם אותו. בפעם האחרונה שרב סרן אורן נפגש עם מטוס ה-F-16D הזה, מספר 041, ברק בשמו החיל אווירי, זה נגמר רע מאוד. שעה, תפס, שלנו. כמה מיליונים זה עלה, תגיד? לא יודע, זה החבר פה יגיד. וטוטלוס למטוס, ויותר גרוע מזה, כמעט טוטלוס לנווט ולחברו הטייס. ככה אני זוכר. זה נראה שהם מזדקים על זה בחברות ביטוח, לא זה... לא, אני, יש לי... כאילו, אני בקונפליקט עם האווירון הזה. מצד אחד הוא בגד בי במקום הכי, אתה יודע, הכי... הכי בעייתי. מצד שני הוא הציל אותי שנייה וחצי אחר כך. 3 במאי 2005, אורן הנווט ואופר הטייס טסים בטייסת העמק, טייסת F-16D של בסיס רמת דוד. הם אמרים לאימון שגרתי, תרגול קרבות אוויר. אימון, קצת אימון בצפון, סטנדרטי לגמרי, וחוזרים לנחיתה, אנחנו נכנסנו לנחיתה האחרונים כי היה לנו אחר בדלק. בנחיתה, משהו רע מאוד קורה, המטוס הכל כך אמין הזה בוגד. פתחת סחיפה מאוד מאוד חזקה ימינה, ואז אני מסתכל, אני מבין שאנחנו הולכים לרדת מהמסלול, אני רואה תמונה כזאת של חצי אספלט, חצי קורקר. מכניס את הראש לתוך אתה לבדוק מה המהירות. ברגע שאני מסתכל על המהירות, אני רואה בזווית עין את החופה אפה. אופר הטייס ממלט את שניהם בשנייה אחת, מציל להם את החיים. אני זוכר שעוברת לי בראש איזושהי מחשבה שהנה אני הולך לקפוץ. מפתח לי בערך גובה של 40 מטר, 15 מטר בשנייה, זה בערך 2.5 שניות. אורן הנווט מפונה לבית החולים ליומיים. הגוף שלו חוטף טראומה רצינית אחרי שהם מילט את עצמו במהירות 200 קילומטרים לשעה. עושים לו MRI ומחליטים אחרי חודש להחזיר אותו לטוס. זה כל טיסה חוזר אליי. כל טיסה, זה השלב שבו התאונה קרתה, הוא שלב שקורה כל טיסה, הנחיתה הזאת, המצב הזה, פלשבקים כל הזמן. למדתי לפחד מאוד מהאדמה. בטיסה, זה כל טיסה חוזר אליי. לפני הנחיתה, אתה מתכונן לסיטואציה שמה יקרה אם, מה יקרה אם. יש את המפסקים של החירום, שצריך לתפעל אותם במידה ויש. שנייה, תמיד אני נוגע, רואה שהכל במקום, לאן אני צריך לשלוח את היד. אורן אולי חוזר אחרי חודש, אבל מטוס 041 עדיין לא חזר לטוס, גם אחרי כמעט 6 שנים. ועדת החקירה קובעת כשל טכני, כאן ימין התקפל בנחיתה וגרם לסחיפה קשה של המטוס ולהרס עצום בשווי מיליוני דולרים אחרי שהתגלגל כמה פעמים. אפשר לראות את השבר המרכזי שהיה במטוס, שבר רץ בכל האזור הזה ובחלק הקדמי, והרבה פעמים אנחנו מתקנים דברים כאלה, אבל המקטעון היה במצב כזה, שברים כאלה, זה כמו שבר בשאסי של מכונית. שאתה אומר, total loss. האם אנחנו מתקן את זה להחזיר מטוס שלם לסדק, לא קוסמטית ולא חלקית ולא מוגבל מהביצועים. חיל האוויר לוקח, אז החלטה יוצאת דופן, במקום לזרוק אותו לפח, לשקם את מטוס 041. וכמו את הצוות שבו בגד, להחזיר אותו לשמיים. מטוס כזה, לסדק של חיל האוויר, הוא מאוד משמעותי. ברק, דו-מושבי. העלות של לתקן אותו משמעותית יותר זולה מלקנות מטוס חדש, בסדר גודל של עשירית. המטוס מובא לכאן, ליחידת ההחזקה האווירית, היהודה א' כאן מטפלים במטוסים עד רמת הבורג הבודד. כבר 60 שנה שהיחידה הזו קיימת בבסיס תל נוף, מטוס ה-F-16-041 הציב לה אתגר קשה במיוחד לשיקום. אלא, עומר, קדימה, עוזר על זה. הם
מקומות אחרים לא מתקנים כאלה מטוסים. בסדר, אמריקאים או חילות אוויר אחרים לוקחים מטוס כזה וגורטים אותו. במקביל לשיקום המטוס ממשיך גם שיקום הנווט. אורן הולך לדבר עם מישהו. ישר אחרי התאונה דיברתי. היה את התמיכה של כל אגף הפנימי של חיל האוויר, וליוו אותי, וזה... אנחנו יודעים זה, עושים מה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב, מדחיקים. ואז עושה את מה שעושה כל לוחם צוות אוויר שנוטש מטוס, חוזר לטוס. אבל כל השנים האלה לא רואה את המטוס שנטש עד לביקור הזה בבסיס תל נוף. זה בדרך כלל מקום שטייסים לא אוהבים להיות בו. למה? כי המטוסים מפורקים פה לגורמים. לטייה פסיכולוגית כזו? כן, זה אותו מפורק. בסוף כל הדבר הזה בנוי על איזה ארבעה ברגים, כאילו, אתה יודע, זה... ואתה צריך לעלות מזה להבין. כן. זאת לא לי... דחף לראות אותו. אני חושב שאני רואה אותו, זה... אני לא יכול להגיד שזה עובר לידי, זה... כן מרגש. אני חושב שהשלב אמיתי יהיה, לא תוסע לו פשוט. חיל האוויר נאבק בשנים האחרונות לצמצם את מספר התאונות, בחיל מחמירים נועלי בטיחות ומקימים טייסת סימולטורים להגדיל את מספר האימונים. התאונה של אורן ממחישה שוב את הפער האדיר בין עוצמת המטוס לשבריריות הטייס שממשיך להיות עשוי מאור, עצמות ורקמות. לא מעט אנשים אמרו לי אחר כך שהם היו מתחלפים איתי אם היו מבטיחים להם שהם יוצאים מזה בשלום. זאת אומרת, פעם שזה קרה וזה... ויצאנו מזה בשלום, אז נכנס לתוך בנק החוויות שאנחנו לוקחים איתנו. לא הייתי עושה את זה עוד פעם. ובכל זאת, זה סיפור עם סוף אופטימי. מטוס 041 יחזור בקיץ לטוס אחרי יותר משש שנים ביחידת ההחזקה האווירית. הקיץ אנחנו נטיס אותו, זה בטוח. קיץ. אחר כך נמצא אותו לחיל האוויר, ואחר כך נראה מה יהיה. אני מאוד מתרגש. אורן הנווט מבטיח לפגוש את מטוס ה-F-16 שוב, והפעם בשמיים. אתה עולה עליו שוב? כן. כן? כן, זה יהיה עוד מטוס בטייסת. אני אטוס עליו למרות הבגידה. וגם וגם ההצלה. כן. רגעים שעממים, משעשעים רבים נרשמו בעיקר בבית הנשיא הבוקר על האווירה המחויכת וטקס חלוקת האותות לחיילים המצטיינים. ניצחו נשיא המדינה, ראש הממשלה וגם שר הביטחון. אמא לי, אני על סף התקף לב. אני לא יכולה. יותר חשוב מהמילים. אין ספק. כבוד הנשיא, אתה מוכן? על ידך תמיד. אין אפשר כי עוד ערב יבוא והשאר יחרוק לו דומה ופניך יהיו כה טובות תקנו, תקנו כמו אין מלחמה בעולם הנני כאן זה השיר האולטימטיבי לפוליטיקאים ראשית, הנני כאן ושנית, אני האיש אשר תמיד חוזר אוויר, אוויר, הרים, צלול, קיין. פשוט עשינו את הסולם מאוד נמוך כדי שכבוד ראש הממשלה שנשמע שנינו בערך כמו ליאונרד קובי. קובי הוא מסתדר בכל סולם. ירושלים של חבר ושל נחושת ושל אור בהמשך חדשות 10 הערב ישראלים 10, המורה המיתולוגי שמקבל את פני המתגייסים החדשים בבקו"ם.